שמע אחי, אין לי מושג איך הצלחתי לחיות בלי הטכניקה הזאתי. אי אפשר לחזור אחורה. יאללה, בואו נראה על מה אני מדבר. כמובן שאני מדבר על תופים. אומייגאד. איך אני בעצם גורם להם להישמע מיוחדים. בדיוק על זה נדבר היום. מבטיח לכם, אין יותר את כל הקטע הזה. יאללה. אוקיי חברים, אז כאן בעצם יש לנו סתם תופים ששמתי. כמו שאתם תוכלו לראות עכשיו, התופים האלה הם באמת מאוד מאוד בסיסיים. יש לנו 808, קיק, hi-hat, snare, רים ואופן הט. הכי קלאסי שבעולם, בסדר? תשמעו. עכשיו איך אני לוקח את התופים האלה, אני מוסיף להם לייר שהפוך אותו למעניין יותר, למיוחד יותר, שיגרום באמת לפרוץ את הגבולות של עצמו. וככה זה רגיל, כולם עושים אותו דבר, אצל כל מפיק היפ-הופ, תמיד הדראמס שלו יישמע ככה. בוא נשפר את זה. מה שאנחנו נעשה זה בעצם נקליט את עצמנו מחרדתים בביטחון על הדראמס הזה. מה זה אומר? בדיוק את זה. אחרי האלתור המטורף הזה, מה שאנחנו נעשה זה כזה דבר. אנחנו בעצם נפתח את ההקלטה הזאת שיש לנו פה, בסדר? שים קצת, נפח אותה למעניינת יותר, ככה היא משעממת. שים לה קצת פילטר, שים לה קצת ריברב, ננמיך טיפה, כדי שזה לא ישתלט לנו יותר מדי. אין אופציה שאתם אומרים שזה לא יותר טוב מזה. אם מישהו מכם חושב שהוורסיה הישנה יותר טובה מזאתי, עליי 150 שקל בביט. יאללה, תפדל.